לסגור את הדיון? אני רוצה להתייחס לנושא שלא עלה כאן, והוא בעצם הסיפור הגדול בתקציב הזה, ואנחנו לא מדברים עליו, וזה הפיל באמצע החדר, שזה הגידול העצום בתקציב הביטחון. התקציב הזה של תקציב הביטחון יותר מ-52 מיליארד שקל, בלי התוספת של 6 מיליארד שקל שסיכמתם עליה, בנוסף 7.8, כמעט 8 מיליארד שקל הוצאה מותנית בהכנסה. זאת אומרת, סך הכל תקציב הביטחון ל-2015 יהיה יותר מ-66 מיליארד שקל, שזה שיא חדש בגידול, בהיקף, והיד עוד נטויה על הצ'קים. יש לרשות מערכת הביטחון סכום C של יותר מ-20 מיליארד שקל הרשאה להתחייב. התקציב הזה שאני אמרתי לא כולל הוצאות כמו מוסד, שבק, משמר הגבול. לא כולל רזרבה הכללית שרובה הולכת להוצאות ביטחוניות, תגדל בכמעט 5 מיליארד שקל. והסכומים המטורפים האלה באמת, כי כל הדברים שדיברו הם כמובן חשובים ונכונים, אבל הגידול העצום הזה בתקציב הביטחון, ואני שואל אותך אדוני השר באופן נקודתי, כמה מעורבות הייתה לך בסכומים העצומים האלה? איך נולדו עוד 11 מיליארד שקל והגדלת רזרבות שכזאת? איך אנחנו בתור מחוקקים, בכלל אנחנו בתור סיעות, ציבור, ארגונים, יכולים להתמודד עם תוספת כזאת שמגיעה הנה? מי מפקח על זה? מאיפה זה בא? ושאלת השאלות היא, על חשבון מה זה בא ומה ההשלכות לחברה הישראלית משינוי כזה בתקציב הביטחון, שהרי ילווה אותנו עוד שנים ארוכות, זה לא משהו שרק ל-2015, בבסיס התקציב זה ילך גם הלאה. כל זה לא זוכה להתייחסות, לא שמעתי גם אותך בעניין הזה, לא ראיתי את המעורבות שלכם בעניין, ואני רוצה להבין מי הוביל ומי הוריד עלינו את השינוי הכביר הזה שהולך להשפיע על חיינו בצורה דרמטית ולא מתקיים עליו שום דיון. טוב, תודה רבה.